יש סיפור מפורסם על המלך של טוניס שהיה לו משנה ששנא את היהודים והיה אומר כל היום למלך דברים רעים עליהם. יום אחד המלך אמר לו, תשמע, נמאס לי, צא החוצה, היהודי הראשון שעובר תכניס אותו פנימה ואני אראה לך כמה היהודים חכמים. הוא יצא החוצה, למזל הרע שלו בדיוק עבר הרב הראשי. אמר, זה בטח חכם, מה אני אכניס אותו? לא אמר לו כלום, נתן לו לעבור. אחרי זה עבר ילד של כיתה ח', אמר לו, בואי נה ילד, אתה יהודי? המלך רוצה לדבר איתך. הכניס אותו, אומר לו, המלך, מה הבאת הילד? אמר לו, זה היהודי הראשון שעבר. אמר לו, טוב, תגיד לי ילד, מאיפה אתה בא? מהתלמוד תורה. ולאן אתה הולך? הביתה. אני רוצה לשאול אותך, כמה זמן לקח לאלוקים לברוא את העולם? אמר לו, 6 ימים. אמר לו, ואחר כך? אמר, אחר כך, ביום השביעי, שבת ויהי נפש. אמר לו, בסדר, לא זה מה שאני שואל אותך. עברו מאז 2000 שנים. מה הוא עושה מאז? הוא סתם משתעמם? אמר לו, אדוני המלך, אתה יכול לרדת מהכיסא? אמר לו, מה אתה מתכוון? אמר, אני מתכוון שתעמוד על הרצפה. אמר, בסדר, אם אתה מבקש. המלך נעמד על הרצפה, ילד קפץ, התיישב לו על הכיסא. אמר לו המלך, מה זה? אמר לו, זה מה שאלוקים עושה מאז עד עכשיו, משפיל גאים ומגביה שפלים. אז המלך מאוד נהנה ואמר למשנה שלו, אתה רואה, אמרתי לך שהם חכמים. עכשיו תפצה אותו, תן לו 50 זהוב שילך הביתה. אמר ילד, אדוני המלך, בבקשה תגיד לו שלא ייתן לי. אמר לו המלך, למה? אומר, תראה, אני מאחר הביתה כבר 30 שנה, אבא שלי כבר מחכה עם המקל. אני אכנס, הוא ישאל אותי איפה היית, ואני אגיד לו, הייתי בארמון, דיברתי עם המלך וגם ישבתי על הכיסא שלו. הוא ישאל אותי, ומתי התעוררת? אני אגיד לו, לא, אבא, זה על באמת, יש לי גם 50 זהוב. הוא יגיד לי, שקרן, אתה היית בארמון, דיברת עם המלך, ישבת על הכיסא שלו, וחמישים זהוב זה כל מה שקיבלת? לא יכול להיות. אמר המלך, טוב, תן לו 1,000. עד כאן הסיפור, שהוא סיפור נחמד. מה זה נוגע לנו? יהודי באשר הוא יהודי ירא שמיים, כל כך רוצה, בפרט בימים האלה, להיכנס לארמון, לזכות לדבר עם המלך, ולשבת על הכיסא שלו. וכל השאלה היא, מי יקום, מי יעלה בהר השם, ומי יקום ממקום קודשו? זה כל השאלה. מה צריכים לעשות כדי לזכות? אז תראו, יש לנו פיוט בתפילה שאומרים כל יום, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא. זאת אומרת, השם היה מלך עוד לפני שהוא ברא את העולם, לא קשור לזה שאנחנו קיימים או העולם קיים, הוא היה מלך תמיד. אחרי שלא יהיה עולם, אחרי 6,000 שנה, אז אומר לך הפיוט, ואחרי ככלות הכל, לבדו ימלוך נורא, הוא ימשיך להיות מלך. הוא היה, הוא הווה, והוא יהיה בתפארה. הוא לא זקוק לנו, אנחנו לא יכולים להשפיע עליו בשום דבר. הוא אלוקים, הוא מלך. לפני, אחרי, איתנו, בלעדינו. מה קרה בכל זאת כשהוא ברא את העולם? התשובה היא שלעת נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. אז היה מי שיקרא לו מלך. אבל לא מעבר לזה. הוא לא זקוק לנו כדי להיות מלך. השאלה היא אם ככה, אז למה אומרים לנו חז"ל שבמוסף של ראש השנה אומרים 10 פסוקים מלכויות? למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אמרו לפניי מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. מה, פתאום הוא כן צריך שנמליך אותו? הוא הרי מלך בלעדינו, הוא לא זקוק לנו בכלל. למה הוא אומר, תגידו לפניי מלכויות, תמליכוני עליכם? והתשובה היא, אדם נכנס לאולם יפה, ובאולם הזה יש במה, ועל הבמה יושב בן אדם, מכניסים לפניו איש עם אזיקים על הידיים, וההוא שיושב על הבמה אומר לו, אתה הולך עכשיו 10 שנים לכלא. וההוא מתחיל לבכות ולהתחנן, אומר לו, תאמין לי, נתתי לך את המינימום, פחות מזה אני לא יכול, זה החוק. מי היושב על הבמה? שופט. מה יהיה אבל אם כשההוא מתחיל לבכות ולהתחנן, ההוא שיושב על הבמה אומר לו, אתה יודע מה, למרות שזה החוק, הפעם אני מוותר לך. מי עכשיו יושב על הבמה? מלך. כי מלך הוא החוק. מלך הוא המדינה. מלך
בדרך כלל פוסק לפי החוק. אבל אם יש לו אינטרס, אין לו בעיה לעשות מה שהוא רוצה. כי אין מי אומר לו מה תעשה ומה תפעל. אומר הקדוש ברוך הוא, ביום שבת יש משפט חזק, קשה, נורא והיום. אי אפשר להתחמק, כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, ואי אפשר להסתיר דברים מפני שהוא יודע אפילו את המחשבות שלנו. אומר הקדוש ברוך הוא, תראו, אם אני בא בתור שופט, אבוד לכם. אבוד לכם. יש לי רעיון. תמליכו אותי עליכם. ואז אני אבוא למשפט בתור מלך. ובתור מלך, אין מי אומר לי מה תעשה ומה תפעל. אני יכול לעשות לכם הרבה טובות. כדאי לכם להמליך אותי עליכם. אם אני אבוא בתור מלך, זה סיפור אחר לגמרי. אני יכול לתת לכם שנה טובה, גם אם זה לא לגמרי מגיע. אני יכול לסלוח, אני יכול הכל. כי אין חוק, אני החוק. יש בירושלים סמינר של הרבנית צדקה. היא קלתו הצעירה של ראש הישיבה רבי יהודה עליו השלום. ויש לה סמינר, ובקיץ, בחודש אב, היא צלצלה אליי, 12 בצהריים בערך, אומרת לי, אתה חייב לשמוע מה שקרה. לקחתי את הבנות למרינה של הרצליה, לפעילות של החופש. מה יש? שייט על רשתות. כשאני הייתי ילד לא היה את זה, אז אני לא בדיוק יודע מה זה, אני רק מבין שהבנות מאוד מתרטבות, וזה משמח אותן מאוד. בקיצור, האוטובוסים עצרו, הבנות יורדות מהאוטובוסים, עוברות את הכביש כדי להגיע למרינה. פתאום ילדה אחת חוזרת. שואלת אותה המנהלת, למה את חוזרת? היא אומרת, שכחתי את הסוודר. אומרת לה המנהלת, מה סוודר? 35 מעלות בחוץ. אומרת הבת, אנחנו הולכות עכשיו להתרטב. וכשהם מתרטבים, הבגד נצמד לגוף. ואנחנו חוזרים לאוטובוסים ויש נהג. אז הבאתי סוודר כדי ללבוש אחרי. יפה. עכשיו הבנות גמרו את הפעילות, חוזרות אל האוטובוס. המנהלת עומדת ליד האוטובוסים, והבחורות עוברות את הכביש אל המנהלת. היא אומרת לי, הגיעה זאת עם הסוודר, נכנסה במכונית, והיא עפה בקשת כזאת, ונחתה על הכביש בבום. זאת אומרת, אני איבדתי את הנשימה, חשבתי שאני מתה. נהיה שקט, כל המכוניות נעצרו, נהג אחד יצא, רץ אל המנהלת ואמר לה, את מבינה שהיא לא איתנו, תראי את המכונית. המכסה מנוע מקופף, החלון של הנהג שבור. אבל גם בלי זה, הנחיתה הזאת על הכביש זה ריסוק עצמות. הגיע האמבולנס, הפרמדיקים התחילו לטפל, הילדה פתחה את העיניים. שואלים אותה, איך קוראים לך? ענתה. איפה את גרה? ענתה. העלו אותה לאמבולנס, אמרו למנהלת, בבקשה תצטרפי אלינו, ונסו לבלינסון. הכניסו אותה לצילומים, לראות מה נשאר שלם בגוף הזה. היא אומרת לי, הרב, אתה לא תאמין, לילדה, לבחורה הזאת לא קרה כלום. קצת מכות יבשות, וזהו. השאירו אותה בלילה בבית חולים, רק כדי למעקב. ועכשיו, 12 בצהריים, היא בדרך הביתה. עכשיו אני שואל אתכם, האם הסיפור הזה חוקי? לפי חוקי הטבע, הילדה הזאת צריכה למות. ממכה כזאת אנשים מתים. אבל היא, כשלבשה את הסוודר הזה, המליכה את הקדוש ברוך הוא? היא המליכה אותו או לא? כן? אומר הקדוש ברוך הוא, אז אם אני המלך, אין חוק, אני החוק. זה הכל. נשארה שאלה מאוד קטנה. אז איך ממליכים את הקדוש ברוך הוא? אז איך ממליכים אותו? אז אני קודם אגיד מה היצר הרע עונה, ואחרי זה אני אגיד מה אני אומר. היצר הרע אומר, להמליך את הקדוש ברוך הוא, מה אתה לא יודע איך? אתה צריך להיות צדיק. שמעת על רב חיים קניבסקי? שמעת על רב עובדיה יוסף? זה מה שצריך להיות, אחרת זה לא נקרא להמליך, מה? עכשיו, זה יצר הרע. למה זה יצר הרע? כי הוא כל כך אוהב לשכנע בן אדם שאתה חייב להיות מושלם, ואז מה יקרה? אז זה אומר ככה, מחר אתה קם שלוש, ספר תהילים, אחרי זה אתה הולך לסליחות, שחרית בנץ, ואז אתה הולך הביתה אוכל, אבל רק בשביל לקיים את הגוף, לא משהו מעבר, ואז אתה יושב ללמוד כל היום.
עכשיו, כמה זמן ניקח להישבר? בין 20 שניות לחצי דקה. תוצאה, ניסיתי, זה לא הלך, יופי, אני אהיה כמו כולם, ודאי. זה מה שהיצר הרע רוצה. משל, למה הדבר דומה? אתה מדליק גפרור, רוצה שהאש תהיה גדולה, מביא חבית נפט שהופך על הגפרור. זה ייחבא. לא ככה מדליקים אש. עכשיו, מה כן? אז תראו, כל מי שיושב פה קם הבוקר. וכל מי שקם הבוקר, סימן שהוא חי. וכל מי שחי, סימן שיש לו יצר הרע. למתים אין יצר הרע. עכשיו, ברגע שיש לבן אדם יצר הרע, ולכולנו יש, עכשיו זה מתחלק. אם אדם אין לו יראת שמיים, אז הכל טוב. היצר הרע אומר נראה, אתה רואה. היצר הרע אומר נלך, אתה הולך, הכל טוב. אבל אם יש לבן אדם יראת שמיים, אז מתחיל הקונפליקט. כי היצר הרע אומר נראה, היראת שמיים אומרת אסור לראות. נוצר מצב של מלחמה. בעברית קוראים לזה ניסיונות. ולכל אדם חי שיש לו גם יראת שמיים, יש ניסיונות רבים כל יום. פעם זה בהם לראות או לא לראות, פעם זה לדבר לשון הרע או לא לדבר, פעם זה אם להתפלל כמו שצריך או לא. כל הזמן, כמעט בכל פסיעה שאתה הולך בחיים, יש לך כל הזמן ניסיונות. זה בתנאי אחד אבל, שיש לך יראת שמיים. אם אין יראת שמיים, אין ניסיונות. למה שיהיה ניסיונות? אני עושה שמה שאני רוצה וזהו. רק אם יראת שמיים, אז זה נוצר מצב של קונפליקט. אדם, דוגמה נתתי, כן? בכל בית יש היום מחשב. פעם שמירת העיניים היה רק לגברים. היום זה גם לנשים. למה? כי יש מחשבים. פעם היה, איך לדבר לשון הרע? אתה אומר לחבר שלך. היום יש לך ברוך השם מחשב, אתה יכול ללחוץ. אנטר אחד ובכל העולם יודעים. ועוד כהנה וכהנה דברים שיש המון ניסיונות לבן אדם, ואדם צריך להיאבק, וזה נקרא להכתיר את הקדוש ברוך הוא, זה נקרא להמליך אותו. מה פירוש, מה אני מתכוון? עצם הקונפליקט הזה, זה אומר, אני ממליך את השם. כי אם לא היה לי יראת שמיים, אז לא היה לי בכלל מאבק. הדבר הזה, הקונפליקט הזה, זה יראת שמיים צרופה. עכשיו, מה אומר בן אדם? נכון, אבל אתה יודע כמה פעמים לא עמדתי בניסיון. והיצר הרע מלבא את זה, מה? על מי אתה מסבל? אני רוצה להגיד לכם משהו. היה פעם יהודי, בעל תשובה, בעל הרב, אמר לו, כבוד הרב, אני יש לי בעיה, נראה לי שאלוקים לא אוהב אותי. אמר לו הרב, למה אתה חושב ככה? הוא אומר, תראה הרב, אני יש לי הרבה ניסיונות, ואני אהיה איתך עדין, לא בכולם אני עומד. בעדינות אני אומר את זה. אז נראה לי שהשם לא אוהב אותי. אמר לו הרב, תגיד לי, מה אתה עושה בשעות הפנאי? הוא אומר, אני מאוד מתעניין בציור. שאל אותו, ואיזה צייר אתה הכי מעריץ? אמר לו, את ון גוך. אמר לו, ואיזה ציור של ון גוך אתה הכי אוהב? אמר לו, את החמניות. אמר לו, ובכמה מכרו את החמניות פעם אחרונה במחירה פומבית? אמר לו, ב-20 מיליון דולר. אמר לו, הרב, תשמע, אני מביא את הצלם הכי מקצועי בעולם, נותן לו מצלמה של 10 מיליארד פיקסלים, והוא מוציא לך את התמונה של ון גוך של החמניות, אחד לאחד. מפתח את זה באותו גודל של התמונה של ון גוך. כמה זה יהיה שווה? 20 שקל. אמר לו, תסביר לי למה. אתה אוהב את התמונה של החמניות? זה התמונה של החמניות. מה הבעיה? למה זה 20 וזה 20 מיליון? אמר לו הרב, אני אגיד לך למה. מפני שהמצלמה לא יכולה לטעות, אז זה לא שווה הרבה. ון גוך יכל לטעות, כשהוא לא טעה, זה שווה מיליונים. אמר לו הרב, יש מלאכים, והמלאכים הם פרפקציוניסטים. הם עושים כל מה שהשם אמר, אבל הם גם לא יכולים אחרת, אז זה לא שווה הרבה. אנחנו בני אדם, אנחנו יכולים לטעות, ואנחנו גם טועים, כשאנחנו פעם אחת מצליחים לא לטעות, זה שווה מיליונים. תשאל, ומה עם כל הפעמים שכן טעיתי ולא עמדתי בניסיון? אז אני רוצה להודיע לכם, שבעה דברים השם ברא לפני שהוא ברא את העולם, כך כתוב בגמרא. אחד מהם כיסא הכבוד, אחד מהם גן עדן, גיהנום, שמו של משיח. ועוד דבר הוא ברא לפני בריאת העולם,
את האפשרות לעשות תשובה. למה הוא ברא את זה לפני בריאת העולם? עוד אף אחד לא חטא. תשובה היא כי הוא ידע מה הוא הולך לברוא. מה הוא, ממה הוא ברא אותנו? ממה? ממה? איזה חומר? אדמה עם מים, נכון? מה זה אדמה עם מים? בוץ. והשם ידע שבוץ עושה לכלוך. אז מראש הוא ברא את האפשרות של התשובה. ואנחנו אומרים את זה בתפילה. אבינו מלכנו זכור, כי אפר אנחנו. נכון, אנחנו עושים טעויות, מה לעשות? אבל בשביל זה אומרים שלוש פעמים ביום סלח לנו אבינו כי חטאנו. בשביל זה יש חודש שלם אלול שמבקשים סליחה, ועשרת ימי תשובה, ויום הכיפורים שהשם אוכל. אבל עצם ההתלבטות שיש לבן אדם, אם לעשות או לא לעשות, זה יראת שמיים, זה המלאכה של הקדוש ברוך הוא. אם זה ממליכים את הקדוש ברוך הוא. וכל השנה, אבל בטח בימים האלו שיש סייעתא דשמיא מיוחדת לעמוד בניסיונות. כי על זה נאמר, דרשו השם בהימצאו כראו בהיותו קרוב. אז הימים האלה מסוגלים לעמוד בעוד ניסיון. וכשעומדים בניסיון, זה נקרא להמליך את הקדוש ברוך הוא, וזה נקרא להיכנס לתוך הארמון, לדבר עם המלך ולשבת על הכיסא שלו. לקום, מי יקום במקום קודשו? כשהקדוש ברוך הוא בא בתור מלך לדין, זה סיפור אחר לגמרי. זה סיפור אחר לגמרי. אז למרות הכל, הוא יכול לתת לנו שנה טובה, הוא יכול למחול, הוא יכול כל כך הרבה דברים וטובות לעשות לנו. אבל בזה זה תלוי. ואני רוצה לסיים. כשאני הייתי בן 18 וחצי, נפטר אבא שלי. ולחופה לא זכיתי שהוא יוביל אותי. לחופה הובילה אותי אמא עם אח. כשהייתי ביום ההולדת ה-22 שלי נפטרה אמא. ולא זכיתי שהיא תראה את הילדים שלי. ועברו מאז יותר מ-30 שנה, ואני מאוד מתגעגע אליהם. ולפעמים מרוב געגועים אני חושב איך ייראה תחיית המתים. ואני לא יודע כמובן, אבל לדמיין אני יכול. אני חושב לעצמי שידפקו אצלי בבית בדלת, ואני ממש במקרה, אני זה שאפתח. יעמדו שם אבא ואמא, וזה יהיה מאוד מרגש, ובטח נבכה מרוב שמחה, ונתחבק ונתנשק, והם ייכנסו הביתה, והם יראו את אשתי ואת הילדים ואת הנכדים. אחרי זה נשב ונספר מה עבר עלינו כל השנים האלה, שלא היינו ביחד. אבל עזבו את החלק האישי הזה. פתאום יצלצל לטלפון, חבר על הקו, אומר לי, מה אתה בבית? אני אגיד לו, אז איפה אני? ההורים שלי אצלי. אני אגיד, בסדר, אבל אתה לא הולך לשמוע את השיעור של הרמב״ם? תחזור שנית, מה אמרת עכשיו? הוא אומר, מה אתה רוצה? הרמב״ם קם לתחייה, הוא אומר שיעור. איפה? הוא אומר, איפה? שני בתים מאיפה שרשי אומר את השיעור. איזו התרגשות. הרמב״ם ורשי, הבן איש חי, החזון איש, רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, ומשה רבינו בעצמו, הלב לא יכול להכיל את זה. לא יכול להכיל את זה. אבל כל זה יחביר מול הרגע שיגידו לנו קמו ישני חברון. אברהם, יצחק, יעקב, שרה, רבקה ולאה, קמו בחברון, ובבית לחם, רחל. עכשיו מי מאיתנו לא ירצה ללכת לראות אותם? תלך לראות את אברהם, אבינו האדם הגדול בענקים, לתת לו נשיקה על היד, להגיד שלום סבא. לראות את שרה אמנו, האישה הכי גדולה שהייתה בעולם, הכי טובה, הכי צדיקה, הכי יפה, הכי אימא של כולנו, לתת לנשיקה ולהגיד שלום סבתא. תארו לעצמכם לנסוע לבית לחם לראות את רחל. האישה הזאת נפטרה בגיל 36, אבל על מה שהיא עשתה, הקדוש ברוך הוא נשבע לה ורק לה. בשבילך אני אחזיר אותה מהגלות. ללכת לראות אותה, להתרפק עליה ולבכות ולהגיד לה, את יודעת איזה גלות עברנו? כמה דם נשפך? ואני שואל, כשהאוטובוסים יעמדו פה בחוץ ויהיה כתוב על החלון חברון ובית לחם. האם, אל תענו לי כי אני יודע לבד את התשובה. האם יצטרכו איזה מורה או רבנית עם תקנון צניעות
או שכשנוסעים לראות את אברהם ושרה, כולן תדענה בדיוק מה ללבוש. האם מישהו יעדיף אוטובוס עם מסכים, כי יש הרבה זמן, אפשר לראות איזה סרט בדרך, או שזה לא מתאים? האם מישהו ירצה מוזיקה ישראלית עכשווית בדרך, או שיעדיפו משהו חסידי מקורי? כולנו יודעים את התשובות, נכון? זאת אומרת שהמצפון שלנו עובד מצוין, אנחנו מבינים היטב מה אברהם ושרה התכוונו כשהם בנו את בית ישראל, רק שיש לנו יצר הרע, וזה בסדר, זה לגיטימי. אבל אם זה יצר הרע, צריכים להילחם בו. עכשיו, במלחמה כמו במלחמה, פעם אתה מחטיף, פעם אתה חוטף, פעם אתה מפיל, פעם אתה נופל. וכל המלאכה זה לא ללכת עם היצר הרע ולהגיד, טוב, הכל או לא כלום. אם אני לא רב חיים קניאבסקי, אז אני כבר לא שווה כלום. זה לא נכון. זה פשוט אכזריות של היצר הרע. זה לא נכון. פעם הגיע אחד לחפץ חיים, אמר לו, אני רוצה להוציא את הבן שלי מהישיבה. אמר לו, למה? אמר לו, כי עוד מעט הוא מתחתן, אני רוצה שיהיה לו פרנסה. אמר לו, החפץ חיים, אבל הוא לומד תורה. אמר היהודי, כבוד הרב, בינינו, שנינו מכירים אותו. הוא הרי לא יהיה. אמר לו, החפץ חיים, טוב, ומה אתה תעשה איתו? אמר, נפתח לו מקולת. אמר לו, החפץ חיים, לא נראה לי. אמר לו, למה? אמר, תראה, שנינו מכירים אותו, רוטשילד הוא הרי לא יהיה. אבל זה כל אחד מבין, שאם לא רוטשילד, פרנסה אתה צריך. אבל ברוחניות, אם לא תהיה רב קיבה איגר, ואם לא תהיה רב חיים קניאבסקי, אז גמרנו. למה? ואני אומר לכם, רבותיי, בסוף יבוא משיח, ואנחנו נצטרך כולנו לראות את אברהם, יצחק, יעקב, שרה, רבקה ולאה, וגם ניתן להם נשיקה, כי כולנו נכדים שלהם. ונשארה רק שאלה אחת פתוחה. מי מאיתנו יזכה לקבל נשיקה בחזרה? למי הם יגידו, אתה יודע, כשחשבנו איך יראו הנכדים שלנו ב-אלפים תפשין פי ג' ד', אנחנו גאים בך. זו השאלה. והתשובה, בטח שהרב ההוא והרבנית ההיא, כן, אבל לא רק הם. האדם הזה, שגם כשהוא נופל, וקורה שנופלים, לא מאפשר לעצמו את הפריבילגיה שהיצר הרע רוצה לתת לו, שהכל או לא כלום, אלא קם וממשיך להילחם, ועוד מעט יגיע הניסיון הבא, ואולי שם אני אצליח יותר, הוא ודאי יקבל נשיקה. למה? כי השם יודע מה הוא ברא. הוא ברא אותנו בוץ. ובוץ עושה לכלוך. אבל הוא ברא את האפשרות של תשובה. והוא ברא את האפשרות גם של נצליח בחלק מהניסיונות. וזה, כשאדם חושב על מה אני עושה ובשביל מה אני יהודי, ומה הכוונה להיות יהודי ומה אני צריך להשתפר בתור יהודי, זה יראת שמיים צרופה, זה המלאכה של הקדוש ברוך הוא. וכשממליכים אותו, אין גבול. אין גבול. הוא יכול לעשות לנו כל כך הרבה טובות. הוא יכול לתת לנו שנה טובה, שנים טובות, נחת, חתונות, פרנסות, הכל. רק שנזכה להמליך אותו, ואז נזכה להיכנס לארמון, לדבר עם המלך, לשבת על הכיסא שלו. יהיה רצון שלכל עם ישראל תהיה שנה טובה. לא יישמע עוד שוד ושבר בגבולנו. הבנות שמחפשות שידוכים שימצאו בקרוב, ואלה שכבר נשואים שיהיה להם הרבה שלום בית, אלה שצריכים ומצפים לילדים שהשם יפקוד אותם בקרוב בשמחה, ואלה שכבר יש להם ילדים שיזכו לנחת מהם, אלה שצריכים רפואה שלמה, השם ישלח להם רפואה שלמה מן השמיים, ואלה שבריאים שהשם יתמיד את בריאותם, אלה שצריכים כסף, יפתח השם לך את הוצרה הטובה, את השם יתם את הרצחה ביתו לברך את כל מעשה ידיך. ואלה שכבר יש להם כסף, שהשם ייתן להם שכל מה לעשות עם זה. ונזכה כולנו לשנה טובה, לשנים טובות, לבשורות טובות, לרפואה שלמה, לגאולה שלמה, אמן ואמן.